רגע, תזכיר לי, את חלי, נכון? ואת... אני חלי והיא שמש. שמש, כאילו, like the sunshine? די, זה בדיוק מה שאני אמרתי לה כשפגשתי אותה פעם ראשונה. איזה קטע, נראה לי שיש בינינו טלפתיה. אתה מצחיקה של הלהקה? מצחיקה? מצחיקה, אני מצחיקה. את מצחיקה. יואו, אלוהים, אני לא מאמינה שאני יושבת בשר ודם עם מיקביק אפלבוים. מה, תקשיבי חמודה, באמת, אני... לא בא לי להיות כאילו לא נחמדה וזה, אבל השם שלי זה לא מיקביק, זה מאיה. בסדר, תזכרי את זה, לא, אני פשוט בהלם, כאילו, בן אדם עושה תפקיד מופתי בדרמה מוזיקלית יומית, ואנשים זוכרים לו את זה, כאילו, שחודשים, אני אומרת חודשים, שנים, די, אנשים צריכים להבין שאני עזבתי את זה מאחוריי, זה כבר לא איתי, זה לא חלק ממני, לא מיקמיק, ולא נחנח, ולא אליוש החמודה, ולא דנה סניר, ולא נועה, בוקר טוב, שחר, אני לא חושבת על זה יותר, אני לא מתעסקת, זה העבר שלי, ואני בטח ובטח לא רואה את זה ב-YesMax, ומקליטה את זה ורואה 30 פעם את אותה סצנה. אני מבקש ממך, השם שלי זה מאיה ולא מיקמיק. בסדר? איפה היינו? שאמרת שאת לא רוצה שאני אקרא לך מיקמיק. בדיוק! אתם מבינות מה אני אומרת לכם? כאילו, אלו, אני השחקנית, אני עשיתי עוד תפקידים, אבל כל הזמן, מיקמיק ומיקמיק, מיקמיק ומיקמיק. מבינה מה אני מנסה להגיד לך, איך אמרת שקוראים לך? חלי בנאי. חלי בנאי. חלי בנאי? כאילו... בנאי, יש לך קשר למשפחת בנאי? אני מעדיפה לא לדבר על זה, כי זה לא, אני לא אוהבת לדבר על זה. קוסט?